בשנים האחרונות אנחנו רואים בנייה צפופה, ומרוב בניינים לא רואים את התושבים. חסרה השקעה בשכונות הוותיקות. אני מתכוונת להקים מנהלת להתחדשות עירונית, שתייצר איזון בין הבנייה החדשה להתחדשות העירונית, שתסדיר את הבנייה בעיר, החלק את המשאבים בין כל השכונות, מתוך חשיבה על הצרכים והשירותים שדרושים לתושבים. בנוסף, אשפץ את המרכזים המסחריים הישנים והוסיף תחנות אוטובוס מקורות, מקומות חנייה, ואפעל ליצירת פארקים ייחודיים, ואחדש את הכניסות הישנות לעיר, אשקם את בריכת הרקפות, ואדאג שהכניסה אליה תהיה במחיר מסובסד לתושבי העיר. את כל זה אני אעשה מתוך התחשבות ברצונות שלכם, כי אתם יודעים מה טוב עבורכם, עם דגש על נגישות, כדי שכולם יוכלו ליהנות ממה שיש לקריית אתא להציע. אני מאמינה שזה אפשרי.